שלום נשים יקרות, כאן נופר טרניום משתפת, והיום נפתור את סקידי של האקריות 2025, זה אתגר שלי, ומה שאנחנו מקבלות פה זה בעצם קובץ וורד של CV של מישהי. בואו נפתח את הקובץ ונראה מה קורה. אז הקובץ נפתח לנו, ויש פה איזשהו security risk, ובצדק, כי יש פה איזשהו מקרו, ובגלל שזה לא נפתח ואנחנו יודעות שזה safe כי זה חלק מה-CTF, אז אנחנו נלך לפה, נעשה properties, נעשה unblock, נעשה apply, ונפתח שוב את הקובץ ונעשה enable content. אוקיי, אז קפץ לנו פה איזשהו פופ-אפ שאומר congrats, if you've opened this CV, you've been hacked by the great Iranian regime, you stupid Zionists. If you are on the almighty side, just enter the kill switch to neutralize the malicious payload. אוקיי, סבבה. אז מה שצריך לעשות פה זה בסך הכל יש פה כאילו הרבה טקסט מאוד משעשע וחמוד, שהאמת שצ'אט הוציא לי, הייתי ממש מבסוטית עליו. אם תנסו לחפש פה לא תמצאו כלום, כי בתכלס מה שמעניין זה המקרו. אז איך אנחנו הולכים לעשות למקרו? אנחנו עושות Alt F11 והגענו למקרו. מה אנחנו יכולות לראות פה? יש פה איזשהו קוד שהוא obfuscated בכוונה תחילה. מן הסתם אתן יכולות לראות פה כל מיני צ'ארים ואנדים וכו' וכו' וכו'. עשיתי את זה בכוונה ככה כדי שקצת יקשה על ההבנה. אבל בסוף יש פה כל מיני תווים שעושים עליהם כל מיני מניפולציות, ובסוף יש פה משתנה שנקרא flag שהוא x13 and x14 and x15, ואנחנו רואות פה message box שזה בדיוק מה שקפץ לנו מקודם. כל מה שאנחנו צריכות לעשות, אנחנו יכולות לנתח את זה ולעשות reversing, אבל ממש אין שום צורך בזה, כי אנחנו יכולות פשוט לקחת את ה-message box ולהגיד לו תן לי את flag ולהריץ, וקיבלנו את הדגל. אני אעתיק עכשיו את הדגל הצידה רגע. בואו נעתיק אותו. האקריות. לא הכנתי מראש, אני מודה. מה כתוב פה? VBA script R vicious. מקווה שלא עשיתי פה שטויות, אבל זה בסוף הדגל אמור להיות. נלך לפה, נלך לסקידי, נשים את הדגל וניצחנו את האתגר.